מלך ישראל. זה לא סוד שאנחנו חיים בזמן מאתגר, כל אחד מאיתנו הוא גם בעצמו קצת גר בארצו, ולפעמים אנחנו מרגישים גרים ואורחים בארץ שלנו, במיוחד בתקופה הזו, שאין מלך בישראל, רק המון ליצני חצר. הקרקע רועדת, ומרגיש כאילו המדינה מתחילה לקרוס כמו מגדל קלפים, אבל דווקא עכשיו, כל אחד מאיתנו יכול וצריך ללמוד מרות המואביה את הערך של הנאמנות וההירתמות, לתת את המיטב גם ואולי דווקא בימים קשים. לא להתעצב, אלא להתייצב. לא להפנות עורף, אלא לתת כתף. לא להיות עורפה, אלא רות. רות הייתה אישה פורצת דרך, חזקה, נאמנה, בלתי מתפשרת, חרוצה, וברוחה יושבות כאן לצידי עכשיו בפאנל נשים חזקות ומעוררות השראה. שלום לכם, נשים חזקות ומעוררות השראה. שלום. אז יושבות איתי ריקי גל. שלום ריקי. שלום אברי. תמיד את מעוררת בי השראה, מי שאנחנו מכירים לפני הרבה שנים. נכון. ומירב, שלום, אנחנו נפגשים באופן קבוע בלילות, בתוכנית הלילה עם שרקי, מירב לשם גונן, שלום וברכה, אמא של רומי. שלום. אהלן, אהלן. ודוקטור רות קרא איבנוב, עוד שם משפחה יש לך, נכון? קניאל. וואו. יפה. שלום. אהלן, אהלן. ויעלום הזכות, שלום וברכה. שלום וברכה. והלוחמת המהוללת, עמית גוף, שלום וברכה. אהלן, אהלן. טוב. אז אנחנו נפתח איתך דוקטור רות, חוקרת קבלה, מיסטיקה יהודית. מה היה כל כך מיוחד ברות שאת קרויה על שמה? נולדתי במוסקבה. ההורים שלי נרדפו על ידי השלטון הסובייטי. היו מסורבי עלייה, והם קראו לי רות, זה היה אקט של חירות. חירות. לגמרי. ובעקבות הדברים שאמרת, אני חושבת שבאמת יש כאן איזה רגע של התייצבות נשית, שהיא אומרת, הנני. ואולי העורפה היא גם בתוכנו וגם הרות בתוכנו, איפה אנחנו מפנים עורף לעצמנו ואיפה אנחנו אומרות הן. וברוח מאוד פמיניסטית, עם הנשים הנפלאות פה, הגיבורות, ועם תפילה לשובה של רומי וכל החטופות והחטופים, אני רוצה להגיד שיש משהו בזה שהן לא הולכות לבד. היא אומרת לה, כי באשר תלכי אלך, אשר תליני אלין. אני הולכת איתך בטוב וברע, והן עוברות עוני ורעב, ומתייצבות למול המוות, ואלמנות, והשפלה. ואיכשהו הכוח הזה... ועולם גברי מאוד קשה. מאוד עוין. מאוד עוין. כלומר, אם שנייה תמסגרי לנו את כללי התקופה, מול מה הם היו צריכות להתמודד? אישה קודם כל היא עוברת מרשות אבא שלה לבעלה, הבנים נותנים לה את הזהות שלה, את הכוח, את השייכות. הן נשים לבד בעולם, והן נודדות. והן עושות כל מיני דברים, גם תחבולות נשיות, וגם... הן מאוד פגיעות. מאוד פגיעות ומאוד עוצמתיות. אני הייתי אומרת שבעיניי זאת עוצמה נשית. כל אחד פה בטח תוכל להעיד. יכולת להחזיק את השבר, לצמוח מתוכו. ממש לגייס את החלקים, גם המתים שבתוך החיים שלנו אל עבר. הבאת חיים, זה לא רק ללדת את דוד, זה באמת ללדת משהו פנימי, ולא לחפש גאולה מגברים. למה הבאת את הספר של אליזבת קובלר-רוס, המוות חשוב לחיים? סתם כי את קוראת אותו, או רצית להגיד אליו משהו? אני רציתי להגיד עליו משהו. אני מאוד סומכת על החלומות שלי. בלילה קמתי, הוצאתי את הספר מהמדף, ואמרתי, זה הדבר, אנחנו בתקופה בלתי נסבלת ואיומה, וכל כך הרבה מוות. מוות פנימי ומוות חיצוני. כן. והמוות הוא חשוב לחיינו, הוא מדייק אותנו. למה אנחנו בוחרים להיות כאן? מה זה להיות בהתייצבות רגשית, נפשית? אני חושבת שמגילת רות היא עוסקת לא פחות מאשר בחיים ומוות. באיזה אופן היא עוסקת במוות? הן באות מתוך מוות של בעל וכמה בעלים. אין להם כלום בעולם, וזה בנוי על אחווה נשית. בסוף המגילה נאמר, כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. הן לא מוותרות, יש משהו, ובאמת היא אישה זרה. היא לא שייכת, אבל היא אומרת, זה הבית שלי, אני כאן, אני מתייצבת פה. יש משהו באקט הזה שהוא באמת מלא אמונה בחיים. מה התכונה הכי משמעותית בעינייך ברות? בעיניי מסירות נפש. הזוהר אומר שרות זה האותיות של תורה, והנשמה, הנשמה שלנו היא רות. אני חושבת שזאת יכולת למסור את נפשך למען איזה חוזה נשמתי, לא לזייף שם. ככה אנשים פה נראות לי ממש במקום הזה. יש לנו איזה חוזה נשמה שאנחנו ממש מחויבות אליו, ושם לא נוכל לזייף.